בצק לוקחים לשים ומואחים בעזרת המערוך, הבצק נהיה ארוך. ואחרי שהוא רודד באוויר נזרוק מיד. זרוק גבוה לא לחשוש, תיזהר רק על הראש. הבצק עכשיו מוכן, מחכה על השולחן. 2 דקות אותו נשאיר, ובינתיים בוא נשיר. פיצה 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 פיצה, גבינה עגבניות. פיצה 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 פיצה, זיתים ופטריות. פיצה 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 פיצה, זו הפיצה של הפיצה. פיצה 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 פיצה, פיצה פיצה. להמשיך כבר חייבים, כי אנחנו רעבים, יוצקים רוטב עגבניות. תחכה כמה שניות, ועכשיו הגיע הזמן להוסיף גבינה לכאן, מגרדים מעל הכל. נו כבר בא לי לאכול, ומה עכשיו? אז